נשף פורים שמח וססגוני התקיים בשלישי האחרון במרכז לאישה שבבית דוידזון. עשרות נשים ממזרח העיר ומאזורים נוספים בנתניה הגיעו מחופשות לנשף יחד עם בני זוגן ונהנו מכיבוד קל, ממסיבת ריקודים ומתחרות תחפושות. את הערב יזמה זמירה טטר, מנהלת בית האישה שבבית דוידזון. מועדון לאישה נפתח כאן לפני חודשיים וחצי. זה הפך להיות הבית של אנשים, באות כאן נשים לקראת הגיל השלישי ומעלה, כאשר הן מקבלות כאן מגוון של פעילויות, נהנות, מבלות ומחכות ליום שתוכלנה לבוא לפה. זה משהו שנותן לכל אישה לחדש את הכוחות. מספיק שנפגשות וביחד והכיף להיות פה. שעתיים נותנים לנו המון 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 המון. כמה זה חשוב? שיש מפגש, שיש שמח, שיהיה אהבה, שיהיה חברה, יש דברים ממש טובים. ממש עלינו על צורך. פשוט אנשים שכבר מואסים מלהיות בבית, לשבת מול המרקע, אלא רוצים להיות בחברותה, לצאת. ואתם תראו אותם פה רוקדים, נהנים, מבלים, חיוך על השפתיים. מה טוב מזה לעשות את זה אחת בית דוידזון היה סגור במשך שנים. את ההחלטה לשפץ אותו מהיסוד ולפתוח אותו לטובת הציבור קיבל אשר רחום, מנהל מרכז קהילתי מזרח נתניה. שמתי עין על המבנה הזה ושמתי לי למטרה להזכיר את המקום הזה ולהפוך אותו לפנינה, והוא אכן תוך זמן קצר הפך לפנינה. מקום הומי אדם פעיל בכמה תחומים. התחום הראשון שהוא באמת הכי פעיל, שאתם רואים את המסיבה היום בערב, זה תחום המועדון הנשים. המקום הזה הופך להיות גם מרכז להתנדבות. כמו כן הוא יפעלו פה בית ספר לאומנויות הבמה, תיאטרון וכו'. וגולת הכותרת זה יהיה מקום לפעילות לנוער החופשי במקלט למטה. כל שבוע יש לנו פעילות אחרת, המגוון הוא רחב. אנחנו יושבים ומתכננים פעילות לכל החודש. והבנות מקבלות תוכניה אחת לחודש ויודעות כל שבוע למה הם באים. כשאני באתי הפעם הראשונה הכנסתי ואמרתי שלום בית, כי הרגשתי שזה כמו הבית שלי. יש כל כך הרבה בנות שרוצות עוד לבוא ולהיכנס להיות איתנו, אבל נראה, אולי נפתח עוד קבוצה, כי אין מקום, אנחנו המון. حمامة تزرع لي